כשהולכים עם אמא למוזיאון, ויש בו אומנות. אנחנו הולכות. עוד מישהי. כמה זמן לא התראינו כפרה, אני כל כך התגעגעתי. ממשיכות ללכת. יש עוד מישהו שמכירה. כמה זמן לא התראינו, כמה זמן עבר. איך התגעגעתי, איך. ממשיכות ללכת. עוד מישהי שמכירה. חיים שלי, כמה זמן לא ראיתי אותך. לא יכול. כמה התגעגעתי. כמה התגעגעתי. אחרי שהיא אמרה שלום לכולם.